הייתה שם מפסד מאוד אלים, היה שם קרב עם חמושים שירו עלינו מזיגים ומגגות, ישבנו באש לכוחות שלהם. יש הרוג אחד ושתי פצועים שפונו על ידי שר אדום. תגיד להם, אני מסתובב, אין לו ירי שניים מהצד של ינושי, ירי שניים על הקירות, ויאן, תופס את זה, לך אחורה, אלישיב, לך אחורה, יורים פה, קדימה.